המיוחד במגרש זה להזכיר לך, זה המגרש צר וארוך, על שני בתים, ואתה... אנחנו רצינו להיות דווקא מאחורנית. ואיך בונים בניין מאחורנית עם כל הדבר? זה הפתרון של יהודה, פתרון גאוני, שעשה על זה, מסיימים לב, הכל בצורת ד'. המבנים שהוא בונה, הם לא מופרדים מהחוץ, הם חלק מהחוץ, אבל במובן מאוד רחב, בעיקר הוא חושב על האור. הוא ארכיטקט של אור. יהודה למד בטכניון ארכיטקטורה כשאנחנו היינו שנינו תלמידים לתואר דוקטור בטכניון. ואז אני זוכר דווקא זה בזכותה של אמא שלי, שהיא הייתה... אמרה, למה לא תחשבו על לקנות מגרש, תבנו בית. היה ברור שיהודה יבוא הנה עם היפרון העבה שלו והניירות, ויתכנן משהו שיהיה מאוד מאוד יפה בעינינו. אני חושב שכבית, כבית מגורים, זה היה הבית הראשון שתכננתי, וגם היחידי, אני חושב, שגם סרטטתי אותו. תסתכלו אחר כך בפנים, מכל זווית שיושבים, רואים משהו יוצא מן הכלל. אני חושב שאם הדרכלות והקווים הם פשוטים, הבית הוא הרמוני, אז גם החיים הם כאלה, זה איכשהו... משליך על החיים. ניקח דוגמה את הכיסא הזה שאני יושב. אז המבטים לתוך החצר, בכל החלונות האלה, זה משהו פנטסטי, אני לא ראיתי דבר כזה. זה הבית ספר של הבאוהאוס בעצם, הבית. הכל קווים פשוטים, קשר עם החוץ. ואני פעם אמרתי שעשיתי, אני לא יודע, עשרות בתים. עכשיו, הסטטיסטיקה של הגירושים היא שליש מתגרשים או יותר, 40%. עכשיו, בבתים שאני תכננתי, אז היא אפסית כמעט. טוב, רוב הזוגות שאני תכננתי להם לא התגרשו, מאוד, מעטים מאוד. זאת אומרת, יש משהו בזה שאתה נמצא באיזושהי סביבה מרגיעה, כן. אז באיזשהו מקום זה גם עוזר למשפחתיות, אני חושב. כנראה. ביי ביי. שלום. היי, בוקר טוב. אני גר ביחידה האמצעית, דובי ביחידה הגדולה, כי זה נבנה עבורו. הוא גם האח הגדול. בוקר טוב. זה תכנון משותף לשלושתנו. הביצוע המשותף דובי בעצם היה פה הקבלן הראשי. לי בהתחלה בעיקר היה חשוב לגור עם הנכדים. שעם הבנים אני עובד, אבל כשאתה גר יחד והנכדים רצים ונכנסים ויוצאים, אז זה בעצם הכיף הכי גדול. גדלנו לתוך האדריכלות, הסתובבנו בבניינים יחד עם אבא בזמן הבנייה. היינו מגיעים למשרד, רואים אותו עובד. צייר, קראנו לזה אז ציור. אני זוכר שאני התחלתי לצייר בניינים ובניתי... זה התחיל בסוג של לגו, בניתי בניינים, ואחר כך בניתי מודלים מקרטון ביצוע, וסרטטתי תוכניות של בניינים כבר בגיל 8. היה לי לוח סרטוט עם סרגל קנה מידה. אני הייתי בחוגי ציור למיניהם, עבדנו עם צייר בשם שמעון אבני, קודם אני, אחר כך גם יואל. ככה שאיכשהו נשאפתי לכיוון, וההחלטה הייתה מאוד מאוד מוקדמת. אז היה ברור מההתחלה שזה מה שאני הולך לעסוק.
עדה לא כל כך אהבה איך שהיא נראית בתמונה הזאת. מי אמר שלא אהבתי? כן. כי לא תליתי אותה? אמרתי שרציתי להחליף את המסגרת, עד היום לא החלפתי. אבל תראי איזה ילדה יפה היית, נו. התחלתי לצייר שהייתי בערך בן 12. אבל איפה ציירתי אותך? אצל המורה שלך לציור. אה, אצלו? כן. זה היה כמעט מול הבית שלכם. נכון, נכון. ליהודה גם הייתה כאן. בפינת מה זה? כן. ליהודה. באת וישב ואני ציירתי. כמה פעמים ישבתי? כן. כשאני חושבת עליו עכשיו, אז הדמות הראשונה שעולה בזיכרוני, זה יהודה שיושב עם העיפרון שלו, הוא עושה קווים גדולים, ויהודה יוצר עולמות בכמה משיכות של היד שלו, וזה תמיד פלא, הוא מצייר את הפתרון שלו. ועד היום, תראה, יש לי את העיפרון. זה זורם, יש איזה קו ישיר בין הדברים שאתה רואה והנייר. מגורים לא לעשירים, בתים לא לעשירים, בעיקר אקדמיים. זה התחיל מחברים שלנו שרצו לבנות בית כאן, והם באו ומצא חן ביניהם, ואז הם פנו ליהודה שיתכנן להם בתים. ואחרי... מגן מיכאל. המדינה בשנות ה-70 נתנה מענקים די גדולים לבניית מלונות באילת, ים המלח ובצפון, בדבריה, ומרבית הבנייה בתחום הזה הייתה שם. בעצם המלון הראשון זה היה בים המלח, ומשם זה המשיך הלאה, אחד הביא את השני. בירושלים תכננו את המלון הראשון רק הרבה הרבה מאוד שנים לאחר מכן, עבור דוד והנרי טייג, מלון שנקרא גרנד קורט. גם מלון רנסנס וגם מלון גרנד קורט, זה פעם ראשונה שהשתמשנו בפרויקטים שלנו באבן ירושלמית. ירושלים זה סינפוניה של אבן. יש מסורת בנייה באבן ירושלמי שצריך לדעת ולהכיר אותה ולדעת איך להשתמש בה, וצריך ללמוד את השפה הירושלמית. רשת הילטון התחילה לפתח מותג יוקרה, שנקרא World of Astoria. הראשון כמובן הוא בניו יורק. המלון הראשון בארץ שלהם יהיה פה בירושלים. היי, בוקר טוב. בואו קודם כל נראה את החדר לדוגמה. יש התקדמות? כן, יש התקדמות. התחלנו לצבוע. כן. מות הגשמים. זה פרויקט מאוד מאוד חשוב בשביל המשרד. הוא גם משלב בניין לשימור מהיפים בישראל, אולי היפה ביותר בירושלים, וגם למעשה יהיה לאורך הרבה שנים המלון וסטנדרט הבנייה הגבוה ביותר בישראל. הבניין ההיסטורי הוא בניין מוסלמי, עם ארכיטקטורה מוסלמית ומוטיבים מוסלמים. העיצוב החדש הוא כמובן לא עיצוב מוסלמי, אבל הוא עיצוב מסורתי. אנחנו מחפשים פה לא להתנתק ממנו, אלא להתחבר אליו. גם בארכיטקטורה, גם בחללים הפנימיים וגם בעיצוב הפנים. מה קרה שהוא לא הביא לבן בצד הפנימי? דירה אחת ככה. זה נפתח לכל הכיוונים, כל האופציות יש פה. בסדר גמור.
רעיון של אבי, ליצור שם איזושהי הרחבה שתיתן נשימה וכבוד לבניין ההיסטורי. הבניינים מחוברים בקומות המרתף. ישנו מעבר בקומות המרתף בין בניין לבניין. אולם ישנה גם הפרדה בין המגורים לבין המלון. בואו נראה מה רואים מהמרפסת. למעשה זאת היא רצפת קומת הפנטהאוס של מבנה המגורים. אנחנו פה ממש במרכז, מרכז, מרכז של העיר ירושלים. את ארמון הנציב, אדום ציון, כן. מגדל דוד, שבע קשתות שם למעלה, כל אגוסטה ויקטוריה, הר הצופים ועבר הירדן. כמובן שער יפו, שאף אחד לא יכול להסתיר את זה, אפשר לבנות פה שום דרון. אנחנו נמצאים בחלל שאנחנו עומדים לשחזר, שהייתה הכניסה ההיסטורית של המלון. החלל ישוחזר כולו בדיוק כפי שהיה במקור. זאת תהיה כניסה משנית למלון החדש. את החלל מקרה סקיילייט, מפתח מאוד מאוד מיוחד. ולמעשה מי שנמצא בחלל, שזה המוקד של כל המלון, וממנו בעצם כל חללי המלון, ניתן לראות אותם, את המסעדה, את הלובי, את הלאונג', את הבר, את הקבלה. זה הוואו של הפרויקט הזה. בנוסף, שחזרנו במסגרת הבנייה, בנינו מחדש, את חלל הכניסה של הבניין ההיסטורי. אחד לאחד, שהוא פשוט מאסטרפיס. וגם השארנו את הכניסה ההיסטורית לחלל הזה. הוא משמש היום בעצם כשדרת החנויות של המלון. את הקונספט של הפרויקט תכנן אבי, כפי שהוא עושה במרבית הפרויקטים, ואני עבדתי יותר על הפרטים, על החזיתות, פרטי האבן, תוכניות העבודה של הפרויקט, הכל התחיל בעיפרון של אבא. אני מרגיש שאני מצייר עכשיו בעבודה שאני עושה. המחשבות הן איכשהו מתנקזות לעיפרון, הרעיונות, וזה הסקיצות. משם מתחיל הכל, ואחר כך זה הופך לבניינים. בסדר, טרוטי מהמשרד שלנו. פרויקטים של מלונות, להבדיל מסוגים אחרים של פרויקטים, הם פרויקטים שמלווים אותם לאורך שנים. יש מלונות שהמשרד תכנן, שאנחנו מלווים אותם כבר 30 שנה. זה לא רק תחזוקה, אלא צריך גם לשדרג, להפוך את המלון. המלון מתעייף אחרי מספר שנים, צריך להפוך אותו למשהו אחר. אנשים שמגיעים עוד פעם ועוד פעם מצפים לראות שינוי. הבניין פשוט הוא, מבחינה עיצובית לדעתי, הוא אחד המרשימים שיש, שנוסעים על הרחוב, על הטיילת של תל אביב. אי אפשר לא לראות את הבניין הזה. זה לא מבנה מפורק, יש פה איזה פיסול במסה. המבנה הוא מבנה מונוליטי, שאנחנו לקחנו איזה גוש, פיסלנו את המבנה בתוך הגוש הזה, הקווים מתחברים אחד לשני, ובעיצוב של החזיתות אנחנו שמרנו על הרוח הזו. לא שברנו את החזיתות עם אלמנטים קטנים, אלא יש איזה שהם פסים שרצים לאורך החזית וקושרים את כל המעטפת של המלון. אז זו הסוויטה החדשה שאנחנו קוראים לה סוויטה מדיטרניאן. הבניין מבוסס על גריד ריבועי, אבל בזווית, כדי לתת לכל החדרים את המבט לים. הסוויטה הזו בעצם הוגדלה, וסוויטה אחרת הוקטנה, ואז נתנו את המרחב הזה. דיוויד אינטרקונטיננטל זה דוד טייג. דוד רצה פרויקט עם חלל גדול, עם אטריום. היה לו חזון. הוא הבין שאם יהיה לו את מרכז הכנסים הכי גדול, הוא הראשון שיתמלא. פעם היו בונים חדר אוכל סגור וטרקלין סגור ולובי סגור, וכל שטח היה סגור ועומד בפני עצמו. שם אנחנו ניסינו לעשות תוכנית שהיא פתוחה,
והיא זורמת, והחללים מתחברים אחד עם השני, והפונקציות מתחברות. אנחנו מייצרים פה דק ומייצרים פה בעצם כמו הרחבה של הלובי שלנו. זה למעשה היה הרעיון המקורי. יואל גדל בבתי מלון וליווה את אביו במשך השנים, ולא הבין בזמנו שהיה ילד כמה הוא לומד ממנו על מנת באמת להמשיך ולצעוד קדימה לרמות אחרות לגמרי. לכל בניין יש נפש, לא רק למלון. זה בעצם המהות ארכיטקטורה, זה החללים והצורות. אנחנו יוצרים צורות ויוצרים חללים בתוך הצורות האלו. תל אביב זה ארכיטקטורה אחרת. תל אביב זה עיר צעירה, הארכיטקטורה היא פה שנה, בתל אביב הכל הולך. על קו הטיילת של תל אביב אנחנו מתכננים עכשיו פרויקט שמשלב מלון ומגדל מגורים. הכלכליות של הקמת מלון לבד היא מוטלת בספק. ולכן בכל העולם היום עוברים לפרויקטים משולבים. יש לנו שני מגדלים נפרדים. מגדל של מלון שנועל על ידי רשת קמפינסקי, לצידו מגדל מגורים, שיש הפרדה מלאה בין המלון והמגורים, אבל המגורים נהנים מכל השירותים של המלון. מבחינה ארכיטקטונית, השפה האדריכלית היא זהה. אנחנו משתמשים בחומר אחיד לכל הפרויקט. מה שהופך את המגדל מגורים למגדל הכי יוקרתי, לדעתי, שנבנה בישראל, זה המיקום. דבר ראשון, יש לו מיקום שאין לשום מגדל מגורים אחר בישראל. ועם כל היתרונות והחסרונות של העיר תל אביב, יושב מול הים, כל הדירות צופות לים, בעצם יושבות בתוך המים. חדרי המגורים, אתה בתוך המים, כמעט רואה רק מים. הפרויקט שאנחנו עושים לטיילת לקח לאשר אותו, אני יודע, 18-20 שנה. מגדלים היו בתל אביב כבר מזמן, פשוט אין קרקע. אין אפשרות אחרת. אם רוצים לבנות, אז חייבים לבנות לגובה. היום מגורים ברמה גבוהה, אז הם מתאפיינים ברמת גימור והשלמה של כל הפרטים וכולל פנים, שזה אופייני יותר למלונות. הקונספט של היזם של המגדל הזה זה לגור בבית מלון. אתה בבית, אבל אתה גם בחופשה באותה עת. יש לנו פה חדרי טיפולים, 3 בריכות שחייה. לובי ענק, מעליות שקופות שרצות בתוך אטריום, חלל פנימי של 30 קומות. בן אדם למעשה לא צריך לצאת החוצה מהמגדל, יש לו פה הכל. לפני כ-30 שנה, אמי זיכרונה לברכה, ייצא באבי פה לקנות חלק ממגרש ברמת גן. על המגרש היה מבנה נטוש, בניין בסגנון הבאוס, מאוד מאוד יפה. לפני 25 שנה אנחנו שיפצנו את הבניין, שיפוץ מינורי, רק על מנת להשמיש אותו כמשרד. שם המשרד בעצם היה ממוקם במשך 25 שנה. לפני כ-10 שנים בערך, התחלנו ליזום פרויקט של בנייה על המגרש כולו יחד עם השותפים שלנו. ובמסגרת הבנייה גם חילקנו את המגרש לשניים. על חלקנו,
ויחסית בעלויות נמוכות. ובמסגרת הפרויקט הזה יש פה שילוב של בניין קיים. עושה את העיבוד של התוכניות, את העיצוב של הבניין. ואני מתעסק יותר בצד הארגוני, תפעולי של העסק. כספים, כוח אדם, שיווק. זה עסק משפחתי, אבל הבעיה שזה לא עסק. אנחנו מעדיפים לראות את עצמנו כמשרד קטן, סטודיו, ולא חברת אדריכלות. ועדיין להיות מעורבים בכל פרט ופרט בשלבי הביצוע של הפרויקט. פייגין, אנחנו מגיעים. שלום, מר פייגין. מה שלום, כבודו? אדון ענבר. אמרו לי שאתה לא יכול לקום בשעות כאלה מוקדם. זה לא נורא. פעם אחת, תראה איך נראה את השעה הזאת. צריך לציין את זה. אחרי 30 וכמה שנה, אני בשמונה, לא קיימתי פגישה עם יהודה לאורך מאות פגישות, לא קיימתי פגישה עם יהודה, 9, ואז הוא היה בא ב-9 ורבע. עם עורך דין, קובעים ב-9, הוא בא ב-9 וחצי. ואז הוא מתנצל היו פקקים. על יהודה היו מספרים שכשהוא קם בבוקר ב-8 בטעות, אז הוא הסתכל בחוץ, הוא אומר, מה, כל אלה באים לפגישה איתי או משהו? הוא לא רגיל שאנשים ערים בכלל ב-8. כן, אז בשביל המבצע הזה הוא הגיע. תראה, אני יכול להגיד לך שבדצמבר 79, תלצה אליי איזה יהודי אחד מלונדון. ואמר לי שהוא קיבל 4 שמות של עורכי דין בישראל, והוא רוצה לעשות, לבנות פה בית מלון. Where we're standing now will become the center of a beautifully landscaped area with beautiful buildings around it. Roads will be nice here, the landscaping will be nice, the buildings will be nice, and it'll be a nice place to be. That's the master plan, so 5 years from now, I hope it'll be a resort area that Israel can be proud of. הוא הביא לי רשימה של 4 אדריכלים. זה אפילו יהודה אולי לא יודע. ולואיס נפגש עם כל הארבעה. היחיד מכל הארבעה האלה שכבר תכנן בתי מלון, שעומדים והם יפים והם פועלים, זה יהודה פייגין. ואז הוא בחר את יהודה פייגין. טוב, היום יהודה הוא מספר אחד, מה לעשות? אני נכנסתי ללואיס במלון שהוא מסר את העבודה 15 אחריך. כשאתה יצאת, שהוא מסר לך את העבודה. הוא מסר לי קודם? זה אני לא ידעתי. אתה יצאת ואני נכנסתי. עכשיו, איך לואיס בחר אדריכל? בעצם הוא לא היה חשוב לו לבחור תוכנית, היה חשוב לו לבחור את האדריכל. אז הוא בא אליי למשרד, אתה יודע, ולא הספיק לו שהוא דיבר איתי, הוא גם רצה לפגוש את העובדים. והוא חקר כמובן, כמו שהוא רגיל היה לחקור. זה מין סוג של חתונה קתולית. אתה צריך לדעת עם מי אתה הולך לחיות את החיים האלה, מכיוון שאני התחלתי אותו בשנת 80, התחלתי, ובעצם עד שהוא נפטר, ואנחנו ממשיכים הלאה, ואנחנו גם עושים פולו-אפ על כל הפרויקטים שהוא תכנן עד היום. המלך שלמה, הוא בעצם היה מלון ראשון שדייוויד לואיס בנה באילת. והאמת היא שזה היה מלון ראשון שהוא בכלל בנה, מכיוון שכל המלונות שהיו לו בספרד, הוא קנה אותם ושיפץ אותם. היי, שלום. אני הגעתי לאילת בשנת 79. היו פה מספר קטן של מלונות לאורך הים, קטנים. אנחנו קיבלנו תוכנית לעוד 30 דקל המלך. לשתות מהסוג החדש הזה, הם פחות מלכלכים, הם מצלים, הם עושים את העבודה שלהם. יש לנו תוכנית פריסה שאתה אמור לאשר אותה, אם אני לא טועה. אנחנו לדעתי עד יום שני נסיים פה את הפילוש של הבריכה, תאורה שלה מחדש, ואני מניח שביום שלישי נמלא את הבריכה מחדש לרווחת האורחים.
אני לא יודע אם אתם זוכרים, כשלואיס בא לכאן, ואחרי שהוא בחר אותנו, אז הוא כנראה לא היה בטוח שהליצנים האלה יודעים לתכנן מלון כפי שהיה לו בראש. הוא גם טייס, ובאותו זמן היה לו מטוס ססנה. ואז הוא ביקש, אחד התנאים שלו, שאנחנו ניסע ונעשה, נראה את המלונות של במיורקה ובאים הבלארים, ואחר כך נעשה סיבוב באים הקנרים. ישב יהודה פייגין במטוס בזמן שהוא נסע, וחשב על הנושא של המלך שלמה, ויצר את קודם כל את הסילואטה של המלון, שמי שמכיר את הסילואטה, המדורגת הזאת של המלך שלמה, עם הים, עם המבט למפרץ, עם כל מה שקשור, עם הגבהים שהיו לו, ויצר ממש על תוכנית אחד את החזיתות של המלון עם המפלסים, וזה היה המלון. לא היה שינוי מהותי מהתוכנית. זה המלון ששינה את אילת, המלון הזה. בהחלט, אתה יודע, כשאני הגעתי לפה, לפני כ-26 בערך שנים, והכרתי את המלון כי הייתי על סף כניסה לתפקיד מנהל משאבי אנוש, ואז ראיתי את המלון, ומנהל השיווק, אז בזמנו, לא האמין שאפשר יהיה לעשות משהו במלון. זה נראה כמו איזה פיל לבן שלא... לימים, אתה יודע, זה הפך להיות המלון הכי מבוקש בארץ. ואז הוא הביא אותנו להראות לנו מה המשמעות של מלון נופש. הכנסת הלובי הבידורי, השטחים הציבוריים, הבן אדם בא לנופש, לא יוצא מהמלון. הדברים האלה לא היו מקובלים בארץ בכלל. ויהודה כמובן קלט מיד את הרעיון הזה, ויישם אותו לראשונה במלך שלמה, וכמובן בכל בתי המלון האחרים. המלך שלמה הוא בעצם... יצר איזושהי מדרגה של תרבות חופש לישראלים. ומה שיפה, שזה עובד עם כל החתכים של הציבור הישראלי. כל הרכבים. עם כל הרכבים, האנשים שיש להם פחות כסף, יותר כסף, הרבה כסף. זה מתאים לכולם. באיזשהו מקום היינו בהתחלת הקריירה, כולנו בעצם. אני חושב שזה שהוא פנה אלינו, גם לך וגם אליי, ואולי גם לאורי, והיינו מעורבים איתו, זה בעצם קידם את הקריירה של כולנו. הייחודיות של יהודה בבתי מלון, אי אפשר לבוא ולהגיד שזה בא מלואיס. לואיס כיוון ונתן ולימד והכניס את התורה שלו וכל זה, אבל ברגע שישנו הכישרון, אז הוא ישנו. יהודה, אני אומר, בינו לבין לואיס הייתה גם הפריה הדדית. זה לא מצב שמישהו אדריכל, הוא רק נותן את העצות והלקוח מאשר או לא. הייתה הפריה הדדית. אני לא יודע אם אתה זוכר כשעבדנו ועשינו את המרידיאן בבודפסט עבור יולי אופר, ז"ל. היה מלון לשימור, זה היה מלון שבזמנו המשטרה החשאית ההונגרית, זה היה משכנה. היה שם איזה 180 או 170 וכמה חדר, כי זה היה מלון לשימור. לא, זה לא היה... ואי אפשר היה לזוז או משהו כזה. הוא תכנן, הוא לקח את הבניין, הוא תכנן את הבניין, והיה 170 חדר. ואז אתה באת, כמובן, עם כל הקשקושים של השישה בי, ואמרת, מה שמייחד אותו זה החוצפה. אתה תמיד מחפש את הבלתי אפשרי להשגה. זאת אומרת, יש הרבה אדריכלים שאומרים, זה מה יש, אני בזה מסתדר, גמרנו. ואצל יהודה יש את אולי אפשר עוד, מה שנקרא ביידיש, מתגרום פינגר, אולי אפשר לעשות משהו מעבר לזכויות ולהישאר בזכויות. זאת אומרת, לעשות איזשהו תרגיל. ובמלון הזה במרידיאן, מה-170 זה הגיע ל-247 חדר. הוא למעשה שינה באופן מהותי את ההשקעה והרווחיות של המלון באופן אדיר. תראה, האיכות של אבא שלי זה שילוב נדיר של פרגמטיות וכישרון. הוא יודע איך לתרגם את הצרכים של היזם לתוכנית שהיא מעשית. מעבר לחלום והוויז'ן, והפרטים, והעיצוב, והארכיטקטורה, הוא גם מסתכל על הצד הכלכלי של הפרויקט. הוא לא בונה מצבות לעצמו, מונומנטים לעתיד ולדור הבא. הפרויקטים שלו זה סוג של מכונה שצריכה לעבוד ולתפקד
אם יזם הפרויקט יבנה את הפרויקט הכי יפה בעולם, והפרויקט לא יתפקד, אז אנחנו החטאנו את המטרה. בחול זה הרבה, התקופה הרבה יותר קצרה, מכיוון שבמשך הבנייה יש שם משרד מקומי שמטפל בפרויקט. למשל, עשינו הילטון בוורשה, אז הלך מהר מאוד. אישרו אותו, גם תוכניות בניין עיר, שם זה עובד בחודשים. אותו דבר ברומניה, בבוקרשט. במינכן נפתח עכשיו מלון של פטל. זה מלון של 450 חדר. יש לו מרכז כנסים גדול. זה מלון בעיקר לאנשי עסקים. בקפריסין אנחנו עושים קומפלקס גדול של מרינה ושני מלונות, שאחד מהם הוא ברמה מאוד גבוהה, לרצועת חוף של 2.5 קילומטר. למעשה זה פרויקט ראשון של מרינה שעשינו, ולא היה לנו ניסיון בתחום, אבל אני חושב שסך הכל התוצאה תהיה מאוד טובה. יש לנו את הניסיון, אנחנו יודעים לעשות את החלוקה הנכונה, את הספייס פלנינג הנכון. כשאני הולך לבתי מלון, תמיד אני חושב, אנשים בדרך כלל מסתכלים על המלון מבחוץ, אבל בעצם האורח שנכנס למלון, הוא בדרך כלל לא רואה את המלון מבחוץ, הוא רואה את המלון מבפנים. ואני חושב על יהודה, זה הוא לא יודע, כל פעם שאני רואה איזה בית מלון, שהשירותים נמצאים באיזה מרחק או באיזה מפלסים אחרים וכולי. והדברים האלה, הדברים הקטנים, הם בעצם מה שעושה את השהייה במלון לשהייה מהנה. אני תמיד מנסה שאורח נכנס למלון, הוא מיד מתמצא. הוא יודע איפה הוא נמצא והוא רואה, והדברים הם בעצם די ברורים. יש מלונות שאתה נכנס ואתה איכשהו מאבד את הצפון, אתה לא יודע איפה אתה, ואתה מתחיל לחפש את הדברים. תיקח את המלון הזה, אתה מיד קורא אותו, אתה רואה את הכל. הכל יושב במקום, אבל זה, אני חושב, דבר שמתפתח גם עם השנים, עם הניסיון. ים המלח מגיעים גם תיירות מרפא, וגם תיירות של ספא. תיירות שמגיעה להתפנק, לעבור טיפולים. מלון ספא הראשון זה המלון שאבי תכנן בים המלח. מאחר והוא היה די לבד שם, אנחנו תכננו אותו כעין אונייה, זאת אומרת שהכל בעצם בפנים. במצפה רמון המשרד תכנן מעבר את מלון פונדק רמון של רשת ישרוטל, וכרגע אנחנו מתכננים מלון חדש שנקרא מלון בראשית. מי חשב על מלון 5 כוכבים דלוקס, אולי המפואר בארץ, במצפה רמון? מי חשב על דבר כזה? זה בכלל לא עלה בדעתו של שום יזם. דייוויד לואיס הוא יזם, הוא שונה מכל היזמים. במצפה רמון היה לנו מגרש גדול, ואנחנו, מבחינת התוכנית שהייתה שם, יכולנו לבנות לגובה ואולי פי 4 ממה שבנינו, ואנחנו החלטנו להצטמצם. לתכנן על שפת מצוק בית מלון, שבעצם הירוקים והאחרים אומרים, אתה הורס את הנוף, אתה לא הורס את הנוף. לעבור את כל המסעים ומתנים עם כל הגופים שחשבו שלבנות בית מלון על שפת המצוק, זה הרס הנוף. בוא נעשה קודם כל סיבוב בשטחים הציבוריים. הפרויקט הזה נולד מציונות. אתה פעם ראית ככה ביום כזה? אחד הימים היפים שהייתי בו. למטה. השם נולד לפני המלון, זאת אומרת, לפני שהתחילו הכל, השם נולד, נעמדו פה על הגבעה והחליטו שבראשית זה השם שלו בגלל הנוף שנשקף מפה ובגלל המיקום, הייחודיות והראשוניות. אנחנו רצינו לתת למקום אופי של כפר נבטי. אנשים מחפשים משהו אחר, הם לא רוצים להגיע לעוד פרויקט מלונאי שהם כבר היו פה בעבר וזה משהו שחוזר על עצמו, פה יש משהו אחר. Thank you.
חשבנו לבנות על הגבעה, כיוון שזה היה טבעי שהיא הנקודה הטובה ביותר מבחינת התצפית. אז חשבנו שם למקם את השטחים הציבוריים, את הטרקלין וחדרי האוכל, ואז אחרי נסיעה שהייתה לי לארצות הברית ושהות באריזונה, בסקוטסדייל, אז שם נפל לי הסימון שזו תהיה טעות. ואז אנחנו בעצם העמדנו אותם למרגלות הגבעה. ניסינו לעשות את זה בכמה שיותר רגישות ובכמה שפחות פגיעה בטבע. למעשה כל הבנייה נעשתה על שטח שהוא כבר היה חרוש גם באזור הגבעה. הייתה שם מסעדה בעבר, היה שם שביל גישה למסעדה הזו, ולכן מיקמנו את המבנים רק על האזור שכבר נעשתו בו עבודות. במצפה רמון הייתה לנו במקרה הזדמנות, שטח הקרקע הוא גדול. באילת כיום למעשה יש לנו מלונות שיש בהם מאפיינים של נופש, אבל הם יושבים על יחידות קרקע יחסית קטנות, ולכן הבנייה היא לגובה ולא לרוחב. ואנחנו קוראים לאזורים כאלו הרבה פעמים סיטי ריזורט. זה עיר שאתה מגיע אליה לנופש, וזה הכיוון היום של אילת, מכיוון שיש בה כמה פרויקטים יותר מיוחדים באופי של נופש אמיתי, כמו מלון אורחידאה. המלון תוכן במקור על ידי אדריכל שלמה אהרונסון, שהוא עוסק בעיקר בפרויקטים של אדריכלות נוף, אחד מאדריכלי הנוף החשובים בישראל, אולי הטוב שבהם. ולפני כשש שנים, בעלי המלון, משפחת נקה, שהחליטו להרחיבו. שלמה אהרונסון לא רצה להמשיך לעסוק בתכנון אדריכלי והעביר את העבודה אלינו, ואנחנו תכננו פה כ-50 יחידות נוספות במלון. ואנחנו היינו צריכים להתחבר לנושא של המלון בתכנון של האגף החדש. בנינו את הבניינים פה במקום, לא הבאנו אותם מתאילנד, אבל שמרנו על רוח המלון עם ארכיטקטורה קצת שונה, שעדיין מזכיר כפר נופש, אופי אסיאתי, לאו דווקא תאילנדי. מתחילים כבר לראות את החללים של הווילה. הווילה למעשה תקבע את הסטנדרט של המלון. הווילה ממוקמת במקום הכי יפה באילת, על גבעה גבוהה שצופה לים סוף. יש לנו פה חללים מאוד גדולים, בגובה של 8 מטר, גלריה באמצע החלל, שם ממוקמים חדרי השינה. בסוף הפרויקט הזה, כשייפתח, אני חושב שזאת תהיה הסוויטה, הווילה הנשיאותית הטובה בישראל. בתפיסה של נופש, אנחנו מנסים לתת לאורח את ההרגשה שהוא בכל נקודת זמן נמצא בעצם בחוץ. והווילות, כמו שתכננו אותן, הן נותנות את ההרגשה הזו מאחר, ובשלושה צדדים הן פונות למפרץ אילת, לים, להרי אדום, ובצד הרביעי להרי אילת, ככה שבכל רגע נתון האורח מרגיש שהוא נמצא בעצם בחוץ. יש לו אפשרות לסגור את עצמו, בלילה יש לנו מערכת של וילונות ותריסים שסוגרים את הווילה, אבל במשך היום, בסביבה מבוקרת של מיזוג אוויר, הוא בעצם חי בטבע, נמצא בטבע. וזה בעצם כל הסיפור של מלון נופש, להרגיש בטבע. אני חושב שהאופי של המלון הזה ומלונות אחרים שאנחנו עוסקים בהם היום, זה העתיד.
אנחנו פה בקנה מידה קטן, בעצם אנחנו משלבים אטרקציה של קרח ושלג, ואנחנו יוצרים פה בעצם איזו סביבה מוגנת, ממוזגת, מקוררת, שמאפשרת כאן בילוי של החלקה על הקרח. והקונספט השתנה, קודם היה אזור האמזון המהיר בחלק ההוא, ועכשיו השיווק פיזר את זה בכל הפרויקט, את המסעדות ובתי קפה, אז יש מקום שם, אני יכול להוסיף לו פה, אני יכול להוסיף לו פה. כשראיתי את המצגת, הייתי ממש התלהבתי לראות פרויקט כזה שזה מגה פרויקט. דווקא באילת להביא שלג וקרח לאילת, בעיר שהיא עם חום של 40, מעל 40 מעלות, זה גם מיוחד. הכיפה של המקום הזה היא מיוחדת, היא בין הכיפות הכי גדולות בעולם. הכיפה בעצמה היא אטרקציה. החלל הוא בגובה של 32 מטר במרכזו, וישנה גם הרבה התרחשות בחלל, יש בו המון תנועה. יש תנועה של מחליקים על הקרח, יש תנועה של שלג, יש תנועה של אנשים שעולים בדרגנועים, תנועה של אנשים שהולכים ברחובות מסביב. זה סוג של נהר כזה, שבעצם זורם באפיקים, וזה בשני מפלסים. ומה שיפה, שבעצם בכל נקודת זמן אתה רואה את הכל. יש פה ציר הליכה מהגשר, הטיילת הראשית שלאורך החוף. מהגשר הזה ישנה טיילת לאורך מלונות לגונה והמלך שלמה, והטיילת הזו אנחנו מפתחים אותה וממשיכים אותה הלאה עד לפרויקט הזה. עד שהגעתי לאילת, לאורך הטיילות היו בריכות השחייה של המלונות והייתה גדר, ובעצם הלכו לאורך קיר מת. והיו לנו הרבה מאוד ישיבות ודיונים. עכשיו, זה רעיון שהיה לי גם קודם, כל נושא הטיילות, אבל הוא בעצם, דיוויד לואיס, גרם לזה להיות. זה איכשהו מתחבר לכל מה שעשינו באילת. המלונות הם בעצם נמצאים בצמידות, הם קרובים אחד לשני, ואנשים מטיילים ביניהם. מלון הנסיכה ורויאל ביץ' הציבו סטנדרט מלונאי חדש בעיר אילת. עד שני המלונות האלו, המלונות שנבנו בעיר אילת היו בעיקר מלונות של 4 כוכבים ופחות ומטה. ומלון רויאל ביץ' הוא המלון שהכי מתקרב לרמה הזו של 5 כוכבים דלקס. הוא גם מתוחזק מאוד טוב לאורך השנים. נעשות פה השקעות ניכרות בעיצוב הפנים ובמסעדות ובחידוש המלון. אני חושב שיש פה מערכת חללים מעניינת. אתה יכול לטייל לאורך השטחים הציבוריים של המלון, ואתה תמיד בחוץ, ורואה את הים ואת הבריכה ואת המפלים. איפה ראיתם בית מלון שיש לו תיאטרון, שיש לו מרכז מסחרי בכלל בתוך המלון, וכולם נמצאים ביחד בתוך המסגרת של בית מלון, וזה עובר גם את כל הרשויות? אתה מגלה דברים שלו שאתה לא צריך לגלות פה. מה? אתה מגלה דברים שאתה לא צריך לגלות. למה? לא, זה הכל חוקי. קודם כל, אני מגלה דברים שהם כולם, כל הדברים האלה, לקח לנו שנתיים לאשר אותם במשרד התיירות, הם מאושרים ומאושרים תרתי משמע. המלון רויאל גארדנס, למשל, היה מלון שלא היה מודל כזה בכלל בארץ. יהודה תכנן מלון סוויטות, 5 כוכבים. באנו למשרד התיירות, הם אמרו, אין דבר כזה, אין לנו קריטריון לזה. לא היה דבר כזה בארץ. זה יהודה פיגין. אני חושב שאנחנו תרמנו איזושהי תרומה לפיתוח התיירות ולתרבות הנופש של הישראלים. מכיוון שעשינו את רוב המלונות שתכננו, הם בארץ. ואנחנו, אני חושב שעשינו אותם נכון. אני התחלתי מוקדם יחסית, היה לי מזל, והרבה בעזרת אשתי, שהיא בעצם עבדה איתי. אנחנו בערך במשרד דובי 20 שנה, אני 17 שנה, ועד שאנחנו נכנסנו למשרד, אמי הייתה עזר כנגדו.
אתה יותר משחרר. אצל אבא שלי, כשאני נכנסתי לעבוד, אז בעצם הוא שחרר איזה קטע מסוים בעשייה האדריכלית אליי. זה כיף, גם לגור בשכנות, קיר לקיר, וגם לעבוד יחד. יש בזה הרגשה של אתה מוגן, יש לך מסביבך אנשים, אתה לא לבד. בסך הכל אני קיבלתי את הכל על מגש של כסף.